ברוכים הבאים לסרטון, היום יש לנו סרטן, בוא נראה מה יקרה. טוב, יש לנו 12 כרטיסים בשווי של 90 שקלים, בוא פשוט נתחיל לגרד. אני רואה פה גדי ודגים ודגים, אבל זה לא מנצח, אפילו לא נתנו לנו 5 שקלים. לא, סבבה, כרטיס הבא, אחד של 10. בוא נראה מה יהיה לנו, שור, סרטן, סרטן, גלי וגדי, אין לנו 20, סבבה, טוב, שתי שור ושתי סרטן, סוף, בוא נראה, הקרב, בתולה, תאומים, הקרב, בתולה ודלי, טוב, עוד פעם לא ניצחנו, ב-25,000 כמה אני רוצה לנצח ב-25,000 אולי היום זה יקרה טוב בוא נראה מה יש לנו פה כרגע אני רק רוצה לנצח במשהו בתולה גדי וסרטן לא ניצחנו ב-10 שקל טוב זה לא התחלה טובה אולי יהיה לנו סיום טוב תלה, דלי, בתולה, קשת, תלה, 5 שקלים, זה הניצחון הראשון שלנו. טוב, כרטיס הבא, סרטן, דלי, וגדי. טוב, גם הכרטיס הזה לא ניצח. אוקיי, בוא נראה. כרטיס הבא 30. זה דווקא בסדר. תאומים. קשת. שור. לא ניצחנו ב-30. אוקיי. סרטן. ואני רואה פה 0, זה 10. ועוד סרטן. זה 20. יותר טוב מ-10, באמת 20, סבבה. כרטיס הבא, 500, האם זה יכול לקרות? מזניים, דגים, לא קרה. יאללה. תלה, קשת, מזניים, סרטן, קשת ותלה. זה לא מנצח, וזה לא ניצח ב-10. 2 האחרונים, אחד מכל אחד. יש לנו פה 5. 10. אוקיי, סרטן זה כפול. החזרנו 10. ובואו נראה אם האחרון יכול להחזיר לנו משהו ממש טוב. 20 זה יעזור לנו באמת. זה יעזור לנו קצת, סרטן. לא עוד סרטן. 40. על הכרטיס האחרון הצלחנו להצליח להחזיר 40, אבל האם זה מספיק? 40, 50, 2 כפולים של סרטן. באמת סרטן בכרטיסים האלה הם הביאו את המזל. תמיד המנצחים בכרטיסים האלה הם סרטן, אבל תראו, פה זה היה תלה. טוב, אז 5 ועוד 20, פה זה כפול, 25 ועוד 10. פה זה כפול, 4 סרטנים, 35, ופה זה 40, 75. טוב, 40 ועוד 20 זה 60, ועוד 15, 75 מתוך 90. לא רע, הפסד של 15. נראה לי עד עכשיו סרטן הלך הכי טוב. ומה אתם חושבים כן יצליח לעבור את ה-90? אני לא יודע כמה מזלות נשארו לנו. נשארו לנו כמה? תגידו לי איזה מזל לעשות בפעם הבאה. להתראות.